ערב טוב, תודה לכל מי שהצטרפו לאתר אודיט אונליין, לפורום שלנו. כמדי שבוע, באותו מקום, באותה שעה, אנחנו נותנים הרצאות. תודה לאלה שהצטרפו אלינו. ההרצאה השבועית זה הרצאה בנושא עדכונים ופסיקות בנושא האכיפה המנהלית. כידוע וכזכור לכל האנשים בשוק, בשנת 2011 חוקק במסגרת חוק ניירות ערך, חוק שנקרא חוק ייעול האכיפה, שבמסגרתו נוצר מנגנון של אכיפה מנהלית, לצד האפיק שהיה קיים עד אז, שהוא היה האפיק של האכיפה המנהלית, ולצידו הייתה לרשות גם סמכות של הטלת עיצום כספי. אני רוצה להזכיר שחוק ניירות ערך שחוקק בשנת 68, הוא חוק שהיה רובו ככולו חוק פלילי, שבמסגרת זה כל העבירות על פי חוק ניירות ערך, דינן היה ענישה פלילית, הן עבירות של מוגדרות כפשע כמו הרצת מניות ומידע פנים, והן כמו עבירות שנקרא לזה עבירות יותר טכניות כמו איחור בדיווח של חברה ועבירות דומות. במשך שנים רבות, אני עוד זוכר את זה עוד מהתקופה שאני הייתי מנהל מחלקת החקירות ברשות ניירות ערך, הייתה בעיה גדולה של בעיקר עומס הן על מערכת החקירות והן על המערכת המשפטית בביצוע חקירות והליכים משפטיים, הן בפרקליטות, כלכלה ומיסוי והן בבתי המשפט, על נקיטת הליכים פליליים גם על עבירות שהן קלות, ובמשך שנים חיפשנו ברשות פתרון על מנת לייעל את הליכי האכיפה, ובסופו של דבר כאמור בשנת 2011 חוקק בכנסת החוק הזה, והרקע שלו בעצם נועד כאמור לקצר את ההליכים בחלק מהחוקים או בחלק מביצוע העבירות, לעשות את ההליך שהוא הרבה יותר קצר ללא עינוי דין שנגרם לחשודים, להגביר את ההרתעה גם בגלל שהתגובה של רשות ניירות ערך ושל הגוף השופט היא הרבה יותר מהירה, להסיר בעצם את הצורך שיש בהליך פלילי להוכיח את הכוונה הפלילית, ולעשות למעשה הפרדה בין עבירות קשות לעבירות קלות. לפי סעיף 52 לחוק ניירות ערך רשאי יושב ראש הרשות להורות בהחלטה מנומקת על פתיחת הליך באכיפה מנהלית, ולמנות מוטב של אותה ועדה מנהלית לדון בהפרה. על פי החוק ההליך הזה הוא נועד למקרים שההפרות אינן עבירה פלילית חמורה, אך כאמור ההחלטה באם ילכו להליך פלילי או להליך מנהלי נתונה בידי יושב ראש הרשות על פי החומר שאנשי הרשות מציגים בפניו. את המוטבים בוועדת האכיפה המנהלית ממנה על פי החוק יושב ראש הרשות. אחד מהם הוא עובד רשות שכשיר לכהן כשופט מחוזי. אדם נוסף הוא חבר בעל מומחיות בשוק ההון, והאיש השלישי הוא משפטן מומחה בדיני ניירות ערך ובדיני החברות, והם למעשה הטריבונל שיושב באותה ועדה. יושב ראש רשות ניירות ערך הנוכחי, מר שמואל האוזר, החליט ששני יושבי הראש של המוטב הם
לא ימונו מקרב אנשי הרשות, הם אמנם יהיו עובדי הרשות, אבל הם לא יישאו בשום תפקיד אחר ברשות, ובפועל מונו לתפקיד 2 שופטי בית משפט מחוזי בדימוס. ההליך של האכיפה המנהלית לכן הוא סוג של יציר ביניים בין הליך פלילי לאפשרות שהייתה אז של הטלת עיצום כספי, שזה היה עיצום כספי נמוך יחסי. ההבדל בין שני ההליכים האלה הוא בעצם שבהליך של האכיפה המנהלית אין דרישה ואין צורך של אנשי הרשות להוכיח שקיים יסוד נפשי של מחשבה פלילית וכוונה פלילית, וההליך המנהלי הוא פותר את הרשות מזה. ההליך הזה הוא נועד להיות מאוזן, וככה שגם למפר או לחשוד בביצוע העבירה תהיה האפשרות לקבל לידיו את כל החומר המוגש לעמותיו של האכיפה המנהלית, והוא יכול לשטוח את הטענות שלו גם בכתב וגם בעל פה. ההליך של האכיפה המנהלית הוא בניגוד להליך הפלילי, הוא לא כרוך לא ברישום פלילי ולא בסטיגמה פלילית, וכמובן שאין אפשרות להיכנס לכלא, אבל על מנת לאזן את ההקלות האלה הוחלט בחוק שיש אפשרות להטיל קנסות כבדים עד ל5 מיליון שקל על תאגיד, ועל נושא משרה עד ל1,000,000 שקל, עם הטלת עונש של איסור כהונה במשרה בכירה בגורם המפוקח על ידי הרשות לתקופה מוגבלת. אני רוצה לציין שלגופים המפוקחים ואין לנושא המשרה באותם גופים, אין אפשרות לבטח ואין אפשרות שיפוי בגין הטלת העיצומים הכספיים, ובעצם הוא משולם מכיסו של המפר, ואני יודע שלנושא משרה זה קנס כבד מאוד, וכמובן צריך לקחת את זה בחשבון כשנעברת איזושהי עבירה בתאגיד, הן על ידי התאגיד והן על ידי נושא המשרה בה. חקיקת החוק באוגוסט 2011, רשות ניירות ערך פרסמה קריטריונים להכרה בתוכנית האכיפה, והיא אמרה שתוכנית האכיפה היא דבר וולונטרית, התאגיד לא חייב לקיים ולהכין אותה, אבל אם התאגיד יכין תוכנית אכיפה ויישם אותה בהתאם לקריטריונים שבהמשך אני אציג אותם, זה יכול להיזקף לזכותה של החברה במידה והרשות תגלה שהיא עברה איזושהי עבירה. זה יכול להיזקף לזכות התאגיד וגם לזכות נושא המשרה בה, כמובן זה. עצם ביצוע ההליך, העומק שלו והרצינות שלו, הם גם יהיו חלק מהחלטות הרשות, האם ההליך שהרשות תנקוט יהיה הליך פלילי או הליך מנהלי. וככל שהתרשמות הרשות מהאופן בו החברה פעלה בהתאם לאותם קריטריונים בהחלת הליך האכיפה המנהלית והאכיפה הפנימית בארגון, ככה ייתה הכף לכיוון טיפול בהליך מנהלי. הרשות מצפה שתוכנית האכיפה שהחברה תיישם היא צריכה להביא למצב שבו בכל תאגיד יתקיים תרבות של ציוד לחוג, שזה לא יהיה איזושהי תוכנית אכיפה שתודפס ותובא לידיעת העובדים ונושא המשרה בתאגיד ותשב אחרי זה באיזשהו מדף ותעלה אבק, אלא זה משהו שהוא צריך להתנהל לאורך זמן בתוך הארגון ויהווה חלק מהשינוי התרבותי בתוך הארגון. הרשות אומרת, היא תהיה תוכנית אכיפה טובה ופועלת,
זה יכול לקרות שגם במקרה כזה יהיה איזה כשל בודד בתוך התאגיד, אבל המשמעות של זה לא אומר שתוכנית האכיפה היא לא טובה, היא תבדוק את התוכנית האכיפה לעומקה, יראה איך החברה טיפלה בהפרות שהיו עד אז, היא תראה האם הסקר חשיפות שהחברה ביצעה, אם היא ביצעה טרם שתוכנית האכיפה נכתבה, והאם היא באמת אותה תוכנית הותאמה לאופן בו החברה צריכה לפעול, באופן בו היא פועלת במסגרת השוק. הבדיקה היא תהיה בדיקה נקודתית לאותה חברה. התוכנית, כאמור, כל תאגיד צריך להתאים את תוכנית האכיפה למבנה שלו, לנסיבות הייחודיות, לשוק שבו הוא פועל, לחשיפות האפשריות שלו ספציפית בתחום להפרות חוק ניירות ערך, וכשהרשות תצטרך לבדוק האם תוכנית האכיפה הפנימית היא פועלת בהתאם לקריטריון שלה, היא בעצם פרסמה מה אמות המידה שהיא תבחן את אותה תוכנית. היא תראה קודם כל האם הייתה מעורבות של הקריטריון, המעורבות של הדירקטוריון וההנהלה לכל גיבוש, אימוץ ויישום תוכנית האכיפה. היא רוצה לראות מעורבות בכל דרגי הניהול מרמת הדירקטוריון עד אחרון העובדים. היא רוצה לראות שבאמת בוצע סקר חשיפות לאותה חברה, לראות שתוכנית האכיפה הפנימית היא מותאמת לתאגיד, לנסיבות שלו, ושכל הפעילות העסקית של החברה, הן בארץ והן בחו"ל, היא נבדקה בהתאם לפעילות הספציפית של החברה. הרשות תבדוק האם נקבעו כתוצאה מזה נהלי עבודה, האם נקבעו סדרי טיפול בדברים, האם התוכנית חלה על כל דרגי הארגון ולא רק על אחרון הש"ג נקרא לזה ככה, האם מונה ממונה על האכיפה, מה מעמדו בארגון של הממונה על האכיפה, היא מצפה שהממונה על האכיפה יהיה איש בכיר בחברה עד רמת חבר הנהלה. האם יש פיקוח על תוכנית האכיפה, האם היא מתקיימת, האם היא מעודכנת, האם היא הגיעה לכל דרגי הארגון, האם מתבצעת הדרכה, האם מתבצעים רענונים, האם מתבצעים ביקורות ובקרות במשך כל חיי התוכנית וחיי הפעילות של החברה. וגם כמובן מה החברה עשתה אם היא מצאה כשלים והפרות, אם הפיקו לקחים, האם הוטלו עונשים, האם אלה שפעלו על פי החוק הם קיבלו איזושהי תגמול הולם, מה שנקרא שיטת המקל והגזר. מאז שהתיקון לחוק נכנס לתוקף, כאמור זה היה לפני 3 שנים, הרשות נקטה במספר לא מועט של הליכי אכיפה מנהלית. אגב, מי שמעוניין יכול להיכנס לאתר של רשות ניירות ערך www.isa.gov.il ולראות את כל ההליכים שהרשות ביצעה עד כה בהליכי אכיפה מנהלית, כמו גם ההליכים המשפטיים בערעורים שנדון עליהם בהמשך, וזה פתוח לעיון הציבור. ההליכים רשות ניירות ערך נקטה בהם עד עכשיו, הם חלק היו הסדרי אכיפה שהגיעו בהסכמה הן הרשות והן המפר להודעה בביצוע העבירה והן בהסכמה על העונש, וחלק היו בהליכי אכיפה מנהלית על ידי ועדת האכיפה המנהלית עם אותו טריבונל או בפני אותו טריבונל שדיברתי עליו קודם.
העונשים שהוטלו עד כה על התאגידים ועל נושא המשרה בחברות האלה היו מתחת לרף הענישה הגבוה שהוא קבוע בחוק, בעיקר בגלל שמדובר בתיקון חדש לחוק, ובדרך כלל שיש חוק חדש העונשים שמוטלים בהתחלה הם לא עונשי המקסימום. עד היום לא הובאו הרבה מקרים להליך של ערעור בפני בתי המשפט או להליכי אישור הסדר אכיפה על ידי הוועדה המנהלית והטריבונל, ובעצם בהרצאה הזאת המטרה שלי היא להביא את הפסיקות הראשונות שהן גם הפסיקות החשובות לדעתי שישפיעו בעתיד על הענישה בהליכי האכיפה המנהלית שיבוצעו על ידי רשות ניירות ערך. המקרה הראשון שאני רוצה לדון בו הוא הסדר האכיפה המנהלית עם חברת מבטח שמיר, תנובה ואפק. זה הסדר אכיפה שבוצע עם החברה בינואר 2012 ושבעצם אותה האשמה הייתה שחברת מבטח שמיר והחברות האחרות שהזכרתי הם החליטו שבנסיבות מסוימות הם יימנעו מלדווח לציבור מגילוי נתונים על העסקים של חברה פרטית שמחזיקים שהיא חברת תנובה. המקרה הזה דווקא הזכיר לי מקרה שכשאני הייתי מנהל מחלקת החקירות ברשות ניירות ערך, אנחנו אז ניהלנו חקירה פלילית במקרה דומה נגד דיסקונט השקעות, ששם היה מקרה שדיסקונט השקעות שנדרשו להגיש את דוחות איסקר, שגם כאמור הייתה חברה פרטית מוחזקת על ידי דיסקונט השקעות. הם עשו תרגיל, את הדוחות של איסקר הם צירפו לדוחות שנשלחו לרשות ניירות ערך, אבל הם הוציאו את הדוחות של איסקר מתוך הדוחות שנשלחו לרשות, משמע לציבור המשקיעים. זה היה תיק ארוך עם הליכים פליליים מאוד מאוד ארוכים, זה דן בבית משפט שלום, עם ערעור בבית משפט מחוזי, עם ערעור בבית משפט עליון. זה אחת הדוגמאות למה הליך כזה ארוך יכול להיגמר בהליך מהיר יותר של אכיפה מנהלית. אחד הדברים המעניינים שאותה ועדה מנהלית קבעה שהעונש שהוטל על כל אחת מהחברות היה 5 מיליון שקלים, ועוד דרישות גילוי נוספות שהוטלו שאם אותם חברות יחרגו מהן בעתיד יוטל להם עיצום כספי על סך 5,000 שקל לכל יום עיכוב. ועדת האכיפה המנהלית בהחלטה שלה היא העבירה דווקא ביקורת על גובה הקנס הנמוך לדעתה שהוטל על כל אחד מאותם תאגידים, שהיא אומרת שהעונש והקנס או העיצום הכספי הוא נמוך מהעוצמה הכלכלית של אותם גופים, והם אומרים במקרה הזה היו 8 הפרות שונות, הייתה אפשרות לרשות ניירות ערך להטיל עיצום כספי של 40 מיליון שקל על כל אחד מהתאגידים, ולא ברור למה היה עונש כל כך נמוך. זאת ועוד, היא הביעה תמיהה שהרשות הגיעה למה שנקרא הסדר אכיפה עם 3 החברות האלה, שהתבססו על עובדות שאותן חברות בכלל הכחישו אותם, את אי הקיום שלהם. הם אומרים הסדר אכיפה צריך להיות עם אדם שמודה, מה שנקרא מודה ועוזב ירוחם, ולא לעשות הסדר על ידי צדדים שמכחישים את העובדות עצמם. בכל מקרה הוועדה בסופו של דבר אישרה את ההסדר, למרות הביקורת שהעבירה על רשות ניירות ערך,
והם אמרו, מאחר ומדובר בחוק שהוא בתחילת דרכו, ומאחר ויושב ראש רשות ניירות ערך הצהיר שבשנה הראשונה לקיום החוק, הרשות לא תבקש להטיל עיצומים כספיים שיעברו את מעל למחצית מהנקוב בחוק, הם החליטו במקרה הראשון הזה שאותו הם בחנו לא להתערב בעונש והשאירו אותו על כנו. המקרה השני שאני רוצה להציג הוא ממאי 2014 עם חברת גלי קומנס, שבה ועדת האכיפה המינהלית אישרה הסדר אכיפה מינהלית בין נושאי משרה בכירים בחברה ובין רואי החשבון החיצוני שלה. אני רוצה כבר פה להדגיש שזו הייתה הפעם הראשונה שבה הוטלו על רואי החשבון של החברה, רואה חשבון חיצוני של חברה, עיצום כספי של 100,000 שקל וגם אותו סכום כעונש על תנאי. להזכירכם, הוא לא נושא משרה בחברה ואנחנו רואים שיש פה משום הרחבה של מי שרשות ניירות ערך רואה כמי שיכול להיות אחראי ונאשם במקרים האלה. אגב, במקרה הזה על המנכ"ל הוטל קנס של או עיצום כספי של 200,000 שקל, על הסמנכ"ל 125,000 שקל, בגין פרסום תשקיף מדף של החברה ללא הכללת עסק חי, וגם בגין הטיית הרשות במכתבים שהחברה העבירה לה. המקרה הנוסף שאני רוצה לדון בו הוא בנושא תיק מנועי בית שמש, ששם היה מקרה שהרשות הפרה את חובת הדיווח, שבכך שהחברה דיווחה שאחד הדירקטורים מונה לדירקטור חיצוני, למרות שלבחירה שלו לא היה תוקף. הרשות החליטה להטיל על החברה עיצום כספי, והחברה ערערה לבית משפט הכלכלי בתל אביב על העיצום הכספי, ובדיון שהתקיים שם בית המשפט קיבל את טענת החברה. היא אמרה, מאחר והמינוי לא היה תקף, בעצם צריך לבטל את העיצום הכספי. בהחלטה שלה ציינה כבוד השופטת רות רונן, שבדרך של אנלוגיה ניתן להכיל את העקרונות הפרשניים של המשפט הפלילי, גם על הפרשנות של סעיפי ההפרה השונים. היא סברה שניתן לבחון את האיסורים שקבועים בתוספת החמישית בהתאם לכללי הפרשנות של הדין הפלילי דווקא, בשינויים מחויבים ותוך מתן תשומת לב להבדלים בין שני סוגי ההליכים, הפלילי והמינהלי, והחליטה לבטל את העיצום הכספי שוועדת האכיפה המינהלית הטילה על החברה. רשות ניירות ערך לא קיבלה את ההחלטה הזאת והגישה ערעור לבית משפט העליון, שהוא קיבל בגדול את דעת רשות ניירות ערך, והוא לא קיבל את הכרעת השופטת, כבוד השופטת רונן, שסמכות האכיפה המינהלית, כמו שהיא קבעה, שהיא קרובה מאוד לסמכות האכיפה הפלילית, לדוגמה בכל מה שקשור שכל ספק שיש בפרשנות החוק הפלילית יפורש לטובת הנאשם, היא אומרת שבהליך של אכיפה מינהלית לא כך הדבר. בית המשפט העליון קובע בפירוש שמסלול האכיפה המינהלית הוא שונה במהותו ממסלול האכיפה המינהלית, והוא קיבל את דעתה של רשות ניירות ערך שחובת הגילוי בחוק ניירות ערך היא נרחבת, ואירוע שיכול להיות שהוא גם לא רלוונטי במועד מסוים, יכול להיות שהוא רלוונטי במועד אחר וההפך.
והמסקנה שאני יכול להסיק מזה, זה שבית המשפט העליון מקבל בעצם את הגישה המרחיבה של רשות ניירות ערך והגישה המרחיבה שמוטבי האכיפה המנהלית נקטו בה עד עכשיו, שבה הם יכולים לנקוט בפרשנות יצירתית, גם פרשנות משפטית שהיא לא דווקא מקובלת בהליך פלילי. שוב אני אתן דוגמה מתוך מה שדיברנו עד עליו. היא אמרה, חברה כמו חברה ציבורית, שהיא מחזיקה חברה פרטית, יש חובה על החברה הפרטית שהיא לא כפופה לחוק ניירות ערך, למסור לחברה הציבורית שמחזיקה בה מידע לצורך חובות הגילוי והדיווח שחלות על החברה הציבורית. ואני חושב שזה משהו שהוא חשוב מאוד להבין אותו וגם לזכור אותו. המקרה האחרון והחם מהתנור אך מחודש שעבר, וזה גם בעצם המקרה שהביא אותי להגיד, הנה יש נושא שאני רוצה להביא אותו בפניכם, זה בדיון של ועדת האכיפה המנהלית כנגד חברת אפריקה ישראל תעשיות בע"מ, שהיא דנה בעניין עסקה של ייצוא של קרמיקה בין חברת נגב, שהיא חברה בת של אפריקה ישראל, לחברה קנדית שהיא מובילה בתחום, ולטענת רשות ניירות ערך, העסקה שנרקמה בין השתיים הפך למידע מהותי עוד בסוף שנת 2011, והוא לא הובא לידיעת ציבור המשקיעים, ובעצם החברה לא נתנה לו שום גילוי. בזמן שהמידע הזה היה כאמור רק בידי החברה ולא בידי ציבור המשקיעים, בינואר 2012 פרסמה חברת אפריקה תעשיות הצעת רכש למניות נגב, והיא לא גילתה במסגרת הצעת הרכש שום דבר לעניין עמום עם החברה הקנדית, בהמשך הדרך כשמנהל הכספים של אפריקה ישראל נשאל שאלות לגבי אותו משא ומתן והמהותיות של אותה עסקה, הוא נחשד מנהל הכספים בהטיית הרשות. אותה ועדת אכיפה המנהלית הרשיעה את החברה ואת נושא המשרה שהואשמו, והטילו על החברה עיצום כספי של 5 מיליון ש"ח, נגד המנכ"ל 400,000, נגד מנכ"ל נגב 150,000 ש"ח, ונגד מנהל הכספים שכאמור נחשד שהטעה את הרשות בתשובות לשאלות שהוא נשאל, קנס של 75,000 שקל. החברה החליטה לערער על ההחלטה הזאת בפני בית המשפט המחוזי בתל אביב, והערעור נדון בפני כבוד השופטת רות רונן, וכאשר החברה בעצם ביקשה לבחון מחדש את החלטת ועדת האכיפה בדרך של מה שנקרא בחינה מחדש או בדרך של ערעור, והם טענו שנטל הראייה שעל מוטב האכיפה המנהלית היה לנקוט היה בנטל אזרחי מוגבר שמתקרב להוכחה של נטל פלילי, ובכל מקרה גבוה משמעותי מהנטל של מאזן ההסתברויות שנקטה לטענתם ולדעתם ועדת האכיפה המנהלית. השופטת, כבוד השופטת רות רונן, היא בהחלטה שלה ציינה שהליך בפני האכיפה המנהלית הוא סוג של יציר ביניים בין הליך פלילי לבין הליך של עיצום כספי, כמו שגם אמרתי בתחילת ההרצאה, וההבדל ביניהם הוא בעיקרו היעדר דרישה לקיום יסוד נפשי של מחשבה פלילית וכוונה פלילית בהליך הפלילי. ולכן היא אומרת שהיקף ההתערבות של בית המשפט בהחלטות של מוטב האכיפה המנהלית הוא צריך להיות מצומצם.
היא אומרת, יש הליך שמתקיים בפני טריבונל מקצועי, בראשות אנשי מקצוע עם ידע. העונש שאותה ועדה ואותו טריבונל יכול להטיל, יש בו פגיעה קלה יותר מאשר בהליך פלילי, ולכן ההתערבות של בית המשפט בכל ההליך הזה היא צריכה להיות פחותה. ואיפה שיש מומחים, בית המשפט לא צריך להתערב, בטח לא בנושא העובדות. היא אומרת שבית המשפט יתערב רק אם בית המשפט יכתוב שמוטב האכיפה המנהלית טעה באופן ברור, שהוא לא הכיל את המבחנים ואת אמות המידה באופן סביר. אם בית המשפט יראה שהרקע העובדתי נמצא במתחם הסבירות, הוא לא יתערב בהחלטות של אותו מוטב. עוד קובעת השופטת שהליך האכיפה המנהלית הוא נקבע על ידי המחוקק הליך בעל תוצאות שהן חמורות פחות כאמור מהליך אכיפה פלילית, ולכן גם נטל ההוכחה שמוטל על הרשות צריך להיות נמוך יותר. לא צריך להוכיח שבעצם בעבירה הייתה התנהגות מכוונת של מי שהפר לדעת הרשות את אותה הפרה, וניתן להסתפק בנטל אזרחי של מאזן הסתברויות, ולמעשה היא קיבלה את עמדת הרשות במלואה בנושא הזה. נקודת המוצא שההחלטה של הוועדה המנהלית היא החלטה שהיא תקפה מכוח חזקת התקינות, וכל עוד שהמסקנות העובדתיות ייראו לבית המשפט כמסקנות סבירות ונמצאות בתחום של מתחם הסבירות, הוא יימנע מלהתערב בהם, והוא לא הולך לבחון כל רכיב ורכיב במארג הנסיבתי שנקבע בפירוט ובדקדקנות על ידי המוטב בהחלטה שלו. היא משאירה את זה לאנשי המקצוע שמוטבי האכיפה המנהלית לבחון אותם, והיא לא מתכוונת שהדרך של העברת הנושא לבית המשפט לבחינה מחדש, היא לא מתכוונת שזה ייכנס באיזושהי דלת אחורית בצורה של בחינת ערעור מדוקדקת ומקיפה של כל אחת מהמסקנות העובדתיות שמוטב האכיפה המנהלית הגיעה להם. מאידך היא אומרת שהחלטת המוטב בהחלטות משפטיות, בית המשפט צריך לבדוק את זה ברמה של ביקורת של ערכאת ערעור, שהיא תבדוק את ההחלטה המשפטית לגופה. אני חושב שבהחלטות האלה יש איתות מאוד חשוב לגופים המפוקחים, שלרשות ניירות ערך יש משקל נוכחות באופן בו הם מפעילים את הליך האכיפה המנהלית ואת האכיפה הפנימית. מי שחשב שאפשר ללכת להליך ערעורי בבית משפט, אז כנראה לאור ההחלטה האחרונה ניתן לראות שבתי המשפט ייטו כנראה שלא להתערב בוועדות של האכיפה המנהלית, בטח לא בנושא העובדתית, כל עוד היא פעלה במתחם הסבירות ותאם לעובדות שהושגו בפניה, ובמקרה הזה יקבלו תוקף על ידי בית המשפט גם אם האכיפה תהיה חמורה. ולכן אני הצעתי לכם ולכל הגופים המפוקחים ולנושא המשרה כמובן באותם התאגידים להטמיע את תוכנית העבודה המנהלית בהתאם לקריטריונים שקבעה רשות ניירות ערך, להטמיע את זה בקרב כל דרגי הארגון, ליישם אותם לאורך זמן ותוך שמירה על תרבות הציות לחוק בחברה, ולהתייחס לזה בכל הרצינות הראויה. תודה
עד כאן, ערב טוב.